שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה פרשת בהר פרק חפי פסוק ב' דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת להשם. מצוות השמיטה של רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב באותו פסוק גם דבר וגם ואמרת? הרי זה, כמו שאנחנו יודעים, דיבור זה דבר קשה ואמירה זה הדבר רך. אומר רבנו אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. היות ויש פה שני דברים, שני חלקים. החלק הראשון זה שיש איסור על האדם לעבוד את האדמה שלו, לשבח אותה, שלא לא תתקנקר. ולכן זה דבר, זה דיבור קשה. קשה לבן אדם לוותר על הדבר הזה, שעכשיו האדמה שלו כביכול תתקנקר, כי הוא לא, מה שנקרא, מתחזק אותה. אבל יש פה עוד דבר, עוד נקודה בשמיטה, שזה אדם פחות קשה לו. שהוא לא מגדל עכשיו את הפירות, הוא לא מטפל בפירות האילן. למה זה פחות קשה לו? כי הוא אומר, גם החברים שלי לא. הרי פעם אחד היה סחר, אחד גדל תפוחים, השני מחר עגבניות, כל אחד היה מתעסק עם משהו אחר, אז הוא אומר, כל אחד יכול ללכת בחצרו של חברו ולקחת מה שהוא רוצה, אז אני לא מפסיד מזה שאני לא מוכר, כי כולם לוקחים אחד מהשני. לכן על זה כתוב אמירה רכה. עוד תירוץ מביא רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב גם דבר וגם ואמרת? כי מצד אחד דבר, בגלל שיש פה ציווי שעם ישראל הם עבדים של הקדוש ברוך הוא ועבד מלך, חייב לעשות מה שהמלך אומר, אז זה דיבור, זה חובה. מצד שני יש פה גם אמירה רכה. למה אמירה רכה? לא מכיוון קשה. אתה חייב לשמור את השמיטה גם מכיוון זה שהקדוש ברוך הוא עשה תנאי איתך, שהוא נותן לך את הארץ, שעל מנת כן הוא נותן לך, כמו אדם נותן למישהו מתנה, אומר לו, תשמע, קח רכב מתנה, אבל זה בתנאי שבחודש זה וזה זה אצלי. אז ככה צריך להיות, אם קיבלת את הרכב מתנה על דעת זה, אז אין לך בעיה לתת אותו. אותו הדבר גם פה, כתוב אשר אני נותן, לא נתתי, אשר אני נותן לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם עכשיו, אני עושה אתכם מה שנקרא עסקה, תנאי, אתם מקבלים את הארץ מתנה בתנאי שאתם שומרים שמיטה. אז על זה נאמר אמירה רכה, כי זה הרבה יותר קל, בכיוון הזה הרבה יותר קל לשמור שמיטה, כי אתה יודע שעל מנת כן קיבלת את הארץ. אז הדיבור זה על המצווה של העבד שחייב לעשות מה שהמלך אומר, והאמירה זה התנאי. השם מזכנו לעבדו בגבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכרנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.